המוות ידוע מראש. נחשפה ההודעה האחרונה שהקליטה שרית אחמד, שממנה עולה כי הבינה שחייה בסכנה. רגעי ההכרעה מתקרבים, גורמים בקואליציה ובאופוזיציה דוחפים לפשרה על הרפורמה המשפטית, אבל יש גם מי שמערימים קשיים. ניצחו הרעלים. ראש הממשלה המיתולוגי של איטליה, סילביו ברלוסקוני, הלך היום לעולמו בגיל 86. אני לא בובה. מחאה במרוקו נגד ראפר צרפתי מוכר שהופעתו במדינה בוטלה. על מה ולמה? רועי קייס יביא את הסיפור. וגם, אוף נדרס. מצבם של הנשרים בישראל הולך ומחמיר, וסכנת החדה מרחפת מעליהם. ראש תחום נשרים בחדשות הלילה, מיילי טני, תביא את הפרטים. לילה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה. כבר נהיה כאן עם כל ענייני היום, אבל קודם לזה. ביום שישי נרצחה שרית אחמד, בת ה-18, אחרי ששני אחיה איימו עליה על רקע נטייתה המינית. היום פרסמו כתבנו חן ביאר וכתבת מכאן 33 אריד שוויש את ההקלטות האחרונות של שרית, אותה נשלחה לבת זוגה רגע לפני שהיא יצאה לפגישה, שבמהלכה ככל הנראה היא גם נרצחה. הנה. خلص انا الحماس صرت لابسه يعني ويا انا طلعت وهو لحقني وراي بعرفش ليه فاذا بعثت وما رديتش روحي اعرفي اني بكون معه وبقدرش تعرفيه بضل عيني 10/10 ما بقدرش روحي وبحبه كثير אלה היו מילותי האחרונות, אנחנו כמובן מנועים מלומר את כל הפרטים בחקירת הפרשה העצובה הזאת. מכאן לשאלה שאולי תורדת שינה מעיניכם, מה קורה עם הרפורמה המשפטית? משהו מתחדש? יש משהו? יש דיבורים? כידוע, עד יום רביעי מנסים להגיע להסכמות בשיחות השלום בבית הנשיא, הסכמות שיכללו בחירת נציג אופוזיציה לוועדה לבחירת שופטים, כפי שהיה מקובל ברוב הכנסות האחרונות, אבל המסע ומתן עדיין תקוע, כמו שהיה בעצם מהרגע הראשון. לא ברור אם ההסכמות, אם תהיינה, יכללו הקפאת עוד חוקים, כלומר הקפאת יתר הרפורמה, לכמה זמן, ולא ברור מה יעשו עם מי שלא יהיו מרוצים מההסכמות שתהיינה, אם. הנה למשל זה. להערכתי שני הצדדים יודיעו על כך שהם הגיעו להסכם. הליבה של ההסכם הזה זה חזרתו של דרעי לממשלה בתמיכתם של גנץ ולפיד. אני מאוד מקווה שהם יתעשתו ולא יתנו לזה יד. יש הבנה חד משמעית בקואליציה לרוחבה כולה, שהרפורמה צריכה להתקדם. יריב לוין ימשיך בעזרת השם עוד לפחות 3.5 שנים להיות שר המשפטים של מדינת ישראל וינצח על מקהלת התיקונים החשובים האלה. כן, אז אין ממש תמימות דעים בנושא. איך זה ייגמר? האמת שאין לנו מושג. אבל אנחנו כן יודעים שמי שממש דוחף להסכמות הוא אריה דרעי. אולי זה קשור בכך שאם תהיה הסכמה על צמצום של מה שמכונה במשפטית עילת הסבירות, דרעי יוכל כנראה לחזור לממשלה, וחזקה על דרעי שיעשה הכל כדי שזה יקרה. אבל בינתיים לקואליציה צץ בימים האחרונים כאב ראש חדש. מתברר שהתוקף של חוק הגיוס עומד לפוג בעוד שבועיים, אבל הפעם סופית, כך שאין אפשרות לדחות את רוע הגזרה כמו בכל פעם בשנים האחרונות. אז הערב ישבו נתניהו ולוין עם המפלגות החרדיות, ראשיהן, שרן ויועציהן, וניסו לטקס עצה ולהבין איך להימלט מהצרה שנחתה עליהם. נזכיר שמבחינת החרדים, לא צריך להזכיר, חוק הגיוס קודם לכל, אבל עדיין לא ברור באיזו מתכונת הוא יחוקק. מה שנתניהו היה רוצה זה כמובן לדחות הכל, כדי לא לריב עכשיו שוב עם בגץ ועם הציבור הליברלי, אבל עוד לא ברור איזה פויל שטיק יגויס כדי לפתור את הנושא הפעם. אנחנו עדיין עם המפלגות החרדיות, אבל בנושא אחר. לפני זמן, מה פרסמה כאן ליאל קייזר? סיפור די מרגיז. מתברר שכרטיסי המזון, אם אתם זוכרים, ש"ס הבטיחה בקמפיין שלה, אז כרטיסי המזון לנזקקים אכן חולקו, אבל איכשהו, רובם הגיעו למשפחות חרדיות. גם כאלה שנמצאות במצב כלכלי טוב יותר ממשפחות חילוניות נזקקות שלא קיבלו את הכרטיס. אז היום מתקיים דיון בנושא הזה, בהמשך לחשיפה אצל המשנה ליועצת המשפטית לממשלה. שם הגיע איש ממשרד האוצר ואמר, חבר'ה, צריך לשנות את הקריטריונים לקבלת כרטיס, משהו פה לא תקין. מולו הגיע שר הפנים החדש, משה ארבל, שהתעקש ואמר, זה לא נכון, צריך להישאר עם הקריטריונים הנוכחיים. באוצר הראו לו שגם לפי נתוני הביטוח הלאומי יש איזושהי בעיה, אבל כרגע ארבל נותר בעמדתו. מעניין מדוע. עכשיו לזה.
יאיר לפיד הגיע היום לבית המשפט כדי לתת עדות במשפט נתניהו. כמו שניתן לנחש שהוא לא הגיע מטעם ההגנה, אבל למרות זאת רוב העדות עברה, נקרא לזה, בשקט יחסי. לפיד אפילו אישר חלק מהאמירות של עורך הדין של נתניהו, עד שזה התחיל להשתלח בו בעקיצות. למשל, הזכיר את הסוגיה די כאובה של השירות הצבאי של לפיד, איפה בדיוק הוא שירת. נתניהו, למקרה ששאלתם, לא הגיע. כך שלא היה שם איזה עימות גדול. בסוף, ביחס לציפיות שהיו מהעדות הזאת, הייתה די משעממת. וגם זה קרה היום. ראש ממשלת איטליה לשעבר, סילביו ברלוסקוני, הלך לעולמו, נסתלק, והוא בן 86. ברלוסקוני היה פוליטיקאי, גביר, נהנתן, פרחח ועוד המון דברים. בין יתר הדברים היה גם אל תקשורת, והחזיק בקבוצת הכדורגל מילאן בעבר. ושימש ראש ממשלה במשך 3 כהונות. אם הגעתם עד כאן, אתם מבינים שהוא היה אדם שנוי במחלוקת, הסתבך בשלל פרשות, אבל אתם יודעים, אחרי מות קדושים אמור. וגם כשהוא עשה קאמבק בשנה שעברה, הוא זכה לאמון הציבור ונבחר לסנאט האיטלקי, וגם התנגדיו יודו שהייתה לו השפעה רבה מאוד על איטליה של עשרות השנים האחרונות. בואו נקפוץ רגע אחורה ונראה כמעט לפני 30 שנה איך נראה ברלוסקוני כשרק הודיע שהוא נכנס לפוליטיקה. Sapete che non sono un politico di professione, un uomo del vecchio sistema dei partiti. Sono un imprenditore, un uomo comune che conosce i problemi della gente e sono sceso in campo per cercare di mettere a posto le cose che non vanno. Abbiamo bisogno di un governo di persone competenti che sappiano far funzionare la macchina dello Stato. Abbiamo bisogno di un governo capace di creare almeno 1 milione di posti di lavoro in 2 anni. אנחנו עדיין באגן הים התיכון, אבל עכשיו במרוקו, שם ראפר צרפתי עשה דברים פרובוקטיביים מי היה מאמין, וחולל מהומה, רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, שלום. שלום עקיבא, תמיד אנחנו אוהבים מהומות, מה שנקרא. בדיוק, על מה הערב? אז תראה, אז אנחנו מדברים על זמר צרפתי, ראפר בשם בובה, שמו האמיתי הוא אלי יפר. אלי יפר. לא קשור אלינו, דווקא אביו, הוא מצא מוסלמי מסנגל בכלל, הוא נולד בצרפת. אלי יפר זה מתקן מסגנים מבאר יעקב. עכשיו תקשיב טוב. דובר בשם בעולם הראפ, אני פחות מכיר כך את עולם הראפ. הוא ב-2017 כבר הופיע ברבד בפסטיבל, היו שם 100,000 איש, כלומר, לא מעט אנשים אוהבים אותו. ומה שעכשיו, ב-21 ביוני, הוא אמור להופיע שוב בקזבלנקה במרוקו. אלא שמתברר, עקיבא, שהוא בשירים שלו בשנים האחרונות, עליו בנשות מרוקו. והמרוקנים לא סולחים ולא שוכחים, בוא נראה קודם כל את אחד מהשירים, שמה שנקרא, גרמו למרוקאים לא כל כך לרצות שהוא יבוא להופיע בקזבלנקה. הנה. רמיזות שנתפסו כבעייתיות. האם אין תפקידו של ראפר לרמוז רמיזות בעייתיות? אז זה שאלה גדולה. עכשיו תראה, בחודשיים האחרונים, אבל באמת הדבר המדהים שקורה, שמה שנקרא קזבלנקה רועשת וסוערת בגלל הדבר, בגלל ההופעה הזאת, עד כדי כך שגם חברי פרלמנט, איגודים מקצועיים, פעילי חברה אזרחית, כולם מה שנקרא הקימו קמפיין חרם, מחאה, במטרה לגרום לשלטונות לבטל את המופע הזה, לא פחות, כולל עצומה אלקטרונית, אלפי בני אדם חתמו עליה. שדורשים מה? שדורשים לבטל את ההופע בגלל שהוא פגע בכבוד של נשות מרוקו, לא פחות. Okay. עכשיו אני רוצה להראות לך קצת תגובות של אנשים, שמה שנקרא, בימים האחרונים מאוד סמכו על כך שהשלטונות נהנו לסיפור הזה, כלומר, ביטלו את ההופע בגלל הלחץ החברתי, לא פחות, בובה עצמו והמארגנים עד לרגע האחרון לא אמרו, כלומר לא נכנעו, אבל בימים האחרונים הם כבר אמרו, זהו, השלטונות, מה שנקרא, לא נותנים לנו רישיון לערוך את המופע הזה. בוא נשמע קצת תגובות של אנשים ששמחים על ביטולה מופע של הראפר הצרפתי, הנה. דם שחזה אינו מסלק למוקדסת דיאלק, לא נחשה ולא ג'דל, לא נחשה ולא ג'דל. לקרמה דיאל פוק אישה, לכן למגרב אלחמדולה, חזאת וחד פי אקבירה, ודחתו, וטלבו זיב תרדי ומוקטעתי. نصرة للنساء المغربيات وقوبلة بالرفض رغم أنه هو وصل للمغرب يعني صدمة المرأة المغربية مكون للمجتمع أنتم عندكم في إسرائيل كيف بالله عليك غدا ستستقبلوا شخصا يسب النساء في المجتمع عندكم
קודם כל, כן. עשינו ספוילר, אגב, כי זאת נג'יבה ג'לל, שדיברנו איתה במסגרת פינתנו מעבר לקו, עקיבא. זהו, אמרה בישראל. ביבי קזבלנקה. אבל הדבר המעניין הוא, עקיבא, שאתה יודע, היו גם מי שקצת פחות... פחות אהבו את הביטול הזה. בוביסטים. כן, אפילו מחוץ. אתה יודע, בסופו של דבר הייתה מכירת כרטיסים. הכרטיסים נמכרו לפני כמה ימים. אני רוצה לראות לך בין תגובה של קרים אלג'יראי. אתה יודע, דיברנו לא אחת פה גם על היחסים האחרים בין אלג'יריה לבין מרוקו. תראה מה הוא כותב אותו קרים. לפי ההיגיון הזה, כלומר הביטול, על המרוקאים האחים זמרים ואנשי קולנוע מכל העולם. הקולנוע הזר והמצרי מתאר את המרוקניות כזונות או מחשבות, והזמרים מתארים אותן בדומה לבובה. כלומר, מבחינתו, מה שאומר אותו אלג'יראי, אתם צריכים להחרים את כולם כולל כולם, לא רק הוא. כן, מה נפלו עליו? מה, לא בובה, לא חוקרים? כן, זו שאלה מעניין. אבל הדבר המעניין הוא, זה באמת, אם תרצה, אולי את הלכידות של החברה האזרחית במרוקו. אתה יודע, עצם העובדה שאנחנו מדברים על קמפיין כזה, נגד זמר, שפגע כביכול בנשות מרוקו, זה דבר שהוא, אתה יודע, שהוא מעניין. ואנחנו דיברנו עם נג'יבה ג'לאל מקזבלנקה, פעילת זכויות אדם, שמה שנקרא תמכה גם כן בקמפיין הזה לביטול ההופעה, והיא אומרת לנו, זה לא ניצחון רק של נשות מרוקו, שים לב עקיבא, זה ניצחון של כל המרוקנים, גברים ונשים כאחד. הנה הדברים שלו. כן, מוכן, הד למוכנני, אני אחדור למגריב, ולן יועירה הוא אחד ולתימאמא בגד נדר על הקנאת, על מקם ומפעל. ליום, לחדנה באנה כנת חמלה כבירה, ومن غير انها كانت حمله كبيره كانت حمله طويله النفس ماشي انتصار المراه المغربيه هذا انتصار الديناميكيه الجديده هي انه اليوم وصلت رساله جميله هي ان المواطنين ينخرطون يوما عن يوم في الدفاع على ما يعتبره المغربي من الاساسيات אבל איזה מיוחד אני במרוקני, אה? זהו, אתה מדבר עם אנשים בכל העולם הערבי, אתה מבין את כל הניבים של כולם? אני משתדל. אתה אומר להם חדשות הלילה, זה פותח את זה טוב. אבל אני חייב להגיד לך משהו, כי היא נגעה מנקועה מעניינת. אתה יודע, בשנים האחרונות אנחנו רואים דברים מאוד מעניינים במרוקו, אתה יודע, ברוח אולי האביב הערבי, שמרוקו זה פחות השפיע, אבל זה כן השפיע, כי המלך עשה שם כל מיני רפורמות, שמה שיקרה נותנות יותר פתח לחופש ביטוי ולחירות של האנשים, כפי שאותה נג'יבה ג'לאל מדברת. וזה ניכר גם בדברים האלה שאנחנו רואים, אתה יודע, כשזמר מסוים, מה שנקרא, עולה ונשאול, היה זמר קנדי למשל, דרייק, שהוא גם כן התפס כמי שעלה ונשאול, גם כן יצא מחאה נגדו, ושסעד למג'רד, זמר מאוד מפורסם, אחד הזמרים הכי מפורסמים, המרוקנים בעולם הערבי, שהוא נתפס בפרשות שקשורות לאונס והטרדות מיניות, במרוקו עושים, החרימו את השירים שלו בתחנות רדיו. כלומר, אתה רואה שכן דברים מעניינים קורים, כמובן שלשלטונות קל יותר להיענות למחאות של האזרחים בנושאים כאלה, מאשר נושאים שמה שנקרא פוגעים אולי בשרידות של אותם שלטונות ואותם שליטים. בעצם הערכים הישנים מנצחים את הערכים, ערכים כמו חופש ביטוי וזכותו של ראפר להיות מדפקה וכל זה. אתה אמרת מה שנקרא. רועי קייס, תענו כרגיל, תודה רבה. לילה טוב. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נבדוק למה נעלמו הנשרים מהתווית של ביר הנשר, ולא רק משם. מה אליטני תסביר, דקה וקצת וחוזרים. זכינו בחיי, זכינו. זכיתי ב-14 מיליון. קרה לנו נס. למה שלא נעלה מזה גם? איך אתה עושה דבר כזה מדבר איתי? אני חושב שאני בהיריון. אתה השתגעת עצמי. אתה לא רואה את זה? שישה אפסים, סדרה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. בואי נפגוש את הצ'ייסר. ערב טוב! מה זה? תראה איזה רמה גבוהה. דורית רביניאן, יוחי ברנדס, ידליק ושיפה קורנפלד. אל תעשו סיפור מכל דבר. תחרותית? לא תחרותית, הישגית. צ'ייסר מוכן? כן. אאוץ'. לא סופרות אותי. אמיר דף בפרק סופרות מיוחד, חמישי אחרי חדשות הערב בכאן 11 ובכאן בוקס.
חזרנו, והרבה צופים שלנו אוהבים לסיים את היום מול חדשות הלילה עם בירה שחורה ביד, ואולי שמתם לב לאחרונה שהנשר בביר הנשר חסר, ויש לזה סיבה טובה, מיילי טעני אלן. אלן עקיבא. ראש תחום נשרים בחדשות הלילה, לאן הם נעלמו? הם נעלמו, ממשיכים להיעלם בקצב. אני יודעת שאנחנו לא אמורים לתת תוכן שיווקי, אבל כשמגיע, מגיע. בירה מלץ, יחד עם משרד הפרסום גיטם, רשות הטבע והגנים, עשו שיתוף פעולה מדהים, שהם בעצם העלימו את הנשרים מהלוגו של הבירה, בשביל להעלות מודעות להרעלת הנשרים, לנשרים ההולכים ונעלמים במדינה, שזה פשוט סיפור מזעזע. שמה זה אומר? מה מצב הנשרים? 200 פרטים. יש 200 נשרים בארץ? יש 200 נשרים, סתו. שזה קריא אותי לפרופורציה, כמה היו פה לפני כמה זמן? זה מאוד משתנה, כי זה עולה ויורד, אבל זה בירידה מתמדת כבר הרבה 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 שנים, בעיקר בגלל הרעלות של חקלאות, של הדברה לא מבוקרת, ושימוש קיצוני בחומרים מאוד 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 רעילים. לצורך העניין, בין 2010 ל-2021, 107 פגרים של נשרים שעליהם יכולת לדעת למה הם מתו, זה לא כל הפגרים של נשרים שנמצאו, 45% מתו מהרעלות, מהדברה. ועוד למעלה מ-20% מהתנגשויות, שאני מציינת את זה בגלל שהרבה פעמים התנגשויות קורות בגלל הרעלות. הם מתערפלים, מאבדים את עצמם, מתנגשים ומתים, וזה פשוט מזעזע. אז תכף נדבר על 200 הנשרים האחרונים שנשארו בישראל, אבל כאמור קמפיין של ביר הנשר, בלי הנשר, בואי נשמע מה אומר אור כהן מרשות הטבע והגנים על שיתוף הפעולה הזה. קדימה. אוכלוסיית הנשרים בישראל בסכנת הכחדה חמורה. אחרי שנים של מאמצי שימור, יצאנו במהלך תקשורתי רחב כדי לעורר מודעות לנושא. חלק מהמהלך הזה, משרד הפרסום, איתם בווידאו, הביא את הרעיון לייצר מהדורה מיוחדת של נשר מלט ולהעלים חלק מהלוגו האיקוני שלה. פנינו לצוות השיווק של נשר מלט בחברת טמפו, והם נרתמו מיידית. בהמשך, עלינו עם סרטון שמסביר את המהלך ומבקש מהציבור לתמוך במאמצים לשימור אוכלוסיית הנשרים וללמוד על הבעיה. הצטרפו אלינו, שמורת הטבע חי בר כרמל וגמלה ולגן הלאומי עין עובדת, להשתתף בדרכות מיוחדות ולראות בקרוב את המאמצים האלו. מה האדם שצופה עכשיו בחדשות הלילה ומשתכנע ואומר אני בעד הנשרים, יש לנו מה לעשות? כלומר, א' כול יש מה לעשות. כמו שאור אמר, יש עכשיו הרבה הסברות והדרכות איך בעצם אפשר להצטרף ולעזור לרשות הטבע לתקל את הדבר הזה. אני כאן לדבר על זה מהסיבה הפשוטה שחייבים להעלות מודעות לדבר הזה. לצורך העניין, להבין איך נראה בעל חיים נשר שהוא מורעל. טיילת, אתה רואה נשר שהוא נראה עייף, הוא נראה הטונוס שריר שלו, נראה מתוח, הוא מרופל, הוא תשוש, העיניים שלו יבשות לצורך העניין. לא לטפל בו, כמובן לדבר עם רשות הטבע והגנים, והוא יועבר לטיפול. אבל זה באמת, ככל שאנשים יותר ידעו מה הם מחפשים ומה צריך לראות ואיך זה נראה, אולי בעצם הנשרים האלה יגיעו לטיפול יותר מהר, שזה מאוד מאוד קריטי בעניין של הרעלות. יש דרך, 200 נשרים אחרונים, יש דרך להרבות את אוכלוסיית הנשרים? יש, והרבה פעמים נלקחות ביצים מקינים של נשרים בשביל לגדל אותם במדגרות, ואחרי זה לתת להורים מאמצים כדי שיגדלו בתנאים הכי אופטימליים שיש. אבל הנשרים הם קצת קמצניים בטבע, ומספקים ביצה בשנה. ביצה אחת לזוג נשרים לשנה. ביצה אחת בשנה. שזה, כלומר, אם הם מצליחים, אז כל זוג רק וכמה שנים פוריים. הם פורים הרבה שנים, ונשרים חיים יחסית הרבה שנים, באזור ה-50 שנה. אבל שוב, הרבה לא מגיעים למקסימום היכולת שלהם בגלל הדברים האלה. תוך כדי שאנחנו מדברים, אני מנסה לחשוב, אפשר לייבא נגיד נשרים, להביא נשרים מחול? אתה שואל אותי שאלות קשות, אני משערת. אני לא יודעת להגיד לך בדיוק, כי יש גם הבדלים בין מינים, ואתה לפעמים לא יכול להביא מינים שונים ממה שיש, לאותו מקום, נננה, אתה יודע. הבלגן, לא שלא יריבו על הביצים. אני עוד זוכרת אוזניות הנגב האחרונות שהיו עליהן השלום. איפה רואים את הנשרים האלה? רואים אותם באזור החי בר כרמל, בגמלה, בעין עובדת. באמת, רשות הטבע והגנים עושים מיטב המאמצים לנסות ולטפל בבעיה הזאת. אני רוצה שנשמע את אוריה וזנה, פקח רשות הטבע והגנים, ומה שיש לו להגיד על הנושא. אוכלוסיית הנשרים מצמצמה כמעט בחצי ב-20 שנה האחרונות, הרבה בגלל הרעלות. הרעלה זה בעצם פיזור של חומר הדברה על גבי פגר. במטרה לפגוע באוכלוסיית טורפי הבר, ולא בנשרים, אבל הנשר לא יודע שהפגר הזה מורעל, והוא מגיע כלהקה, הוא מלהק, וברגע שהוא מגיע, הוא גם נפגע בכמויות גדולות, בגלל שהם מגיעים במספרים גדולים. הנשר הוא מלך העופות והסניטר של הטבע, והוא בא לנקות לנו את הטבע מכלל המחלות שיש בו. השימור של הנשר, השימור של המגוון הביולוגי במדינה הקטנה שלנו הוא כל כך חשוב. גם
כשמירה על חיות הבר, אבל גם לשמור על הרווחה שלנו ועל החיים שלנו פה. כן, כמו שאוריה אמר, באמת, הנשרים הסניטריים הם מאוד מאוד חשובים למאזן האקולוגי שלנו. חייבים לציין שרוב ההרלות באמת לא נעשות בזדון נגד הנשרים. זה לא עושה אותם בסדר, אתה לא אמור לשים כמויות רעל מטורפות שירילו שואלים ותנים ומה שלא יהיה. חייבים לעשות איזשהו פיקוח ואכיפה על החומר הרעיל הזה, החומרים הזרחניים. כמות של כדור אספירין יכולה להרוג בן אדם. ומפזרים שקיות של מות, שקית שלמה יכולה להרוג 10 אנשים. חייבים שהדבר הזה יהיה פיקוח ושהחקלאים יאלצו לקחת אחריות. מנגד גם צריך לתת להם פתרונות, כמו אולי שורי דילול וירי, לדברים שפוגעים להם בחקלאות. אבל זה חייב לעשות ומהר, כי הנזק הוא עצום. בלי הנשרים אנחנו ממש בבעיה. 200 נשרים את אומרת, וזה הולך ויורד. מיילי טני, תודה רבה. רבה. כן, וממלך העופות הקרח, למי שהדבר האחרון שאפשר לומר עליו הוא קרח, אנחנו עם ידיעה די כאובה מבחינתנו. בסוף השבוע באנגליה ניצחו הרלים את המצוקים. ראש ממשלת בריטניה לשעבר, ידיד המערכת, אלכסנדר בוריס דה פפל ג'ונסון, הגיש את התפטרותו מהפרלמנט הבריטי. עכשיו, אפשר לומר שג'ונסון התפוטר, יותר נכון, כי מעל ראשו הבלתי מסורק, מרחפות כמה פרשות מביכות, בעיקר המסיבה שבה חגג בקורונה, פארטי גייט, שלא רק שהוא חגג בקורונה במסיבה בנשף חשק, אחר כך הוא גם כנראה שיקר לפרלמנט. החשדות האלה, אתם יודעים, בבחינת עבירה גוררת עבירה, הובילו כנראה למה שראינו עכשיו. ג'ונסון הסביר בדיעבד שהוא הבין שהקרקע בוערת לו מתחת לרגליים ושיש כוונה לנסות לסלק אותו, ולכן הוא הקדים רפואה למכה והתפטר בעצמו. האם זה סופה של האגדה הפוליטית שנקראה בוריס ג'ונסון? האם לא נותרו פוליטיקאים עם תסרוקת פלילית בעולם? האם זה סופה של הפינה בחדשות הלילה שבה עדכנו על מפעלותיו של בוריס? יש לנו תחושה שהוא עוד ישוב. אל תמהרו להספיד אותו ואת התסרוקת. עכשיו, אנחנו מתקרבים לסיום, נגיע תרף אל תחזית מזג האוויר המלאה והמפורטת, אבל לא לפני החסות. התחזית בחסות. טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. ובכן, תהליך הפיכת ישראל לתאילנד נמשך. מחר חם עם סיכוי לא רע לגשם. שמע, הגיוני בסך הכל. התחזית בחסות. טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. כל הדברים הטובים מגיעים לסוף. שער הפעם נלי פורטדו, וגם התוכנית הזאת של חדשות הלילה מגיעה לקיצה. אחרינו פרק בסדרת הדרמה מתיר עגונות. אני אהיה כאן גם מחר, אותו מקום, פחות או יותר אותה שעה. בינתיים, ליל מנוחה וחלום, נוחו בשלום, להתראות. אני אעשה כאילו שאני מחליף פה כמה מילים עם אנשי האולפן. נפגש מחר.